מה נשמע חברים? אנחנו כאן עם המצלמה 4G V380, קיבלנו איתה מחבר לחשמל. את זה אנחנו נכניס לכאן. כמו שאתם יכולים לראות, היא נדלקה. ביוזר מנואל יש לנו פה קוד QR להורדת האפליקציה. אנחנו ניכנס למצלמה או לסורק, נסרוק את הברקוד, וזה יפתח לנו את ההורדה. לי כבר יש את האפליקציה, אני אעשה פתח. אנחנו נאשר את הפרטים, נאשר את כל הדברים שהוא נותן לנו. אוקיי, יש לנו פה לוגין ורג'יסטר. אנחנו כרגע נבצע הרשמה. פה אנחנו נבחר אסיה, ובאימייל נשים את האימייל שלנו. הוא ישלח לנו עכשיו לאימייל קוד. נעשה נקסט. הוא יגיד לנו לבחור סיסמה. שימו לב, זה צריכה להיות בין 8 ל-40 תווים. צריך להיות גם ב-upper case וגם ב-lower case, כאילו גם אותיות קטנות, גם אותיות גדולות, גם מספרים וגם special characters. אחרי שעשינו את ההרשמה והוא יביא לנו, נעשה התחברות. אנחנו נשים את הסיסמה, נעשה לוגין. פה אנחנו נבחר באוטו סלקט, נעשה פה I know, get started, אישור, ואז פה פלוס את קאמרה. הוא מבקש אישור להשתמש במצלמה, נעשה לו אישור. ואז יש לנו כאן במצלמה קוד QR, אנחנו נסרוק את הקוד. הוא מצא את המצלמה, אבל הוא אומר שהיא לא מחוברת. אנחנו נעשה את קאמרה, אני רוצה שיהיה שם למצלמה, נעשה home, finish. סבבה. עכשיו הוא אומר שהמצלמה היא אופליין, אוקיי? כי היא לא מחוברת בעצם לא לסים ולא לרשת. כמו שאתם יכולים לראות פה, אפשר לחבר אותה לכבל רשת, או שאם נפתח כאן, יש לנו בפתח העליון כרטיס זיכרון שאפשר להכניס, ובתחתון סים. אנחנו נכניס את הסים בצורה כזאת. לא עד הסוף, כדי שיהיה אפשרות אחר כך להוציא את הסים. אני אכניס עוד טיפה את הסים. טוב, אז אחרי שחיברנו את הכרטיס סים, נלחץ כאן על הפליי. הוא יגיד לנו שאנחנו צריכים להגדיר סיסמה, נעשה לו אישור, גם כמו בהרשמה. אני אלחץ כאן שבשמר יגבור את הסיסמה. ואז הוא יתחבר לנו למצלמה, אנחנו נוכל בעצם לראות. מה זה?